חברת הכנסת ענת ברקו תשאל בנושא שלילת אזרחות ותושבות. אדוני השר, סגן השר, יושב ראש הכנסת, כנסת נכבדה. טוב, אנחנו נותרנו כאן לבד, אז אני מקווה שאני אקבל תשובות לשאלות שאני מעלה כבר הרבה מאוד זמן. כמה שלילות אזרחות ותושבות אושרו מאז 2015 בעקבות פיגועי טרור, כולל שמות ומקום מגורים? תודה לך. מאז 2015 בוטלה תושבות קבע של 4 תושבי מזרח ירושלים. 3 מפגעים בפיגוע זריקת האבנים שנעשה ביום 13.9.2015 שבו נהרג ישראלי, ומפגע אחד בפיגוע ירי ודקירה בקו 78 בארמון הנציב ביום 13.10.2015 שבו נהרגו 2 ישראלים. הסמכות בידי בית המשפט לבקשת שר הפנים, ביטול האזרחות זה בסמכותו של בית המשפט לבקשת שר הפנים. מאז שנת 2015 הוגשו 2 בקשות לביטול אזרחות לבית המשפט. מבצע הפיגוע מגן שמואל מיום 11.10.2015, זה הוגש ביום ה-29.6.2016 לבית המשפט לעניינים מנהליים בחיפה, ומבצע הפיגוע באוטובוס במרכז תל אביב ביום 21.11.12, הוגש ביום 20.12.2015 לבית המשפט לעניינים מנהליים בתל אביב. לא ניתן למסור שמות ומקום מגורים. שאלה נוספת, גברתי? זאת אומרת, אדוני סגן השר, שמשלל מבצעי הפיגועים, והיו עשרות כאלה מ-2015, בסך הכל, אם אנחנו מסכמים, שורה תחתונה, 4 תושבי מזרח ירושלים, שנשללה תושבותם, ושני אזרחים, שבעצם, כפי שאני זוכרת את המקרים בראשי, אחד מהם לפחות השיג אזרחותו מתוך איחוד משפחות, ועל דרך זה, או אנחנו הוצגה לבית המשפט. אז למה בעצם, כפי שהבנתי וכפי שכתבתי גם לשר, יש הליך שמדבר על בקשה בתיאום עם היועץ המשפטי לממשלה? למה בית משפט? למה לא מספיק השר עם היועץ המשפטי? כך אומר החוק. החוק לא מדבר על בית משפט, הוא מדבר על היועץ המשפטי. זאת אומרת שגם אנשים שיצאו וחברו לדאעש, כולל אותם משפחה מסכנין, אפילו לא הוגשה בקשה לביטול אזרחות. איך יכול להיות דבר כזה? המספרים הם מאוד קטנים ביחס למספרים של אלה שביצעו פיגועי טרור. יש כאן בעיה, לדעתי, שדורשת התייחסות מערכתית יותר של משרד הפנים, כי הנשק מרתיע, אנשים יעשו פחות פיגועים אם הם ידעו שבסוף יש מחיר בקצה של שלילת תושבות או שלילת אזרחות של אנשים שחברו לדאעש. הם לא צריכים להיות אזרחי מדינת ישראל. אני לא רואה שום סיבה שהם צריכים להיות אזרחי מדינת ישראל. המספרים הם פשוט קטנים מדי. אוקיי, okay. קודם כל, את כל הנושא הזה מלווה לשכה משפטית, שהיא אמונה לדעת מה התהליכים ואיך עושים את זה והכל. אבל אני מוכן להעביר את הערתך למשרד, לתשומת לב המשרד. תודה רבה.